השיעור יהיה לעילוי נשמת איתן בן דניאל אשר. זה אחד מהבחורים שנהרגו בתאונה, מי ששמע היה תאונה בערב החג. בחורים מתנועת נוער אריאל היו בדרך לקריית מלאכי לשמח יהודים, שניים נהרגו, שניים נפצעו. זה בן של אחד העובדים בפארק המדע, ואמרתי לו שהשיעורים השבוע בכל מקום אני אקדיש לעילוי נשמת הבן. היה בדרך לשמח יהודים בחג, אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לקחת ממנו זה לשמח יהודים עד כדי מסירות נפש. אמרתי את זה למדריכים שלו, פגשתי שם בבית ובאתי לדבר במנחה לערבית, אז ניגשו אליי אחר כך המדריכים שלו, המדריכים שלו לשעבר, הוא בן 18 כבר, היה בישיבת הסדר. אז שרקו הרגע, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שרקו נראה דברו. ישיבת סדרות. אז אמרתי להם שאחד הדברים שצריך ללמוד זה, הרי מה קרה? הוא נפטר, נהרג בדרך לשמח יהודים בחג. זאת אומרת, הוא מסר את נפשו בשביל לשמח יהודים, זה מה שיצא בתוצאה. הוא לא יודע שזה מה שיקרה, אבל בתוצאה הוא הלך לשמח יהודים בחג, וכתוצאה מההליכה הזאת הוא נהרג בדרך הטבע. זה אומר שאנחנו צריכים ללכת לשמח יהודים באהבת ישראל עד מסירות נפש. פעם, קיום תורה ומצוות בהרבה מקומות בעולם, זה היה השאלה מתי יתפסו אותך. עד מתי תוכל לחגוג? רוסיה קומוניסטית, לא לפני הרבה שנים. היה הרבה יהודים שהשאלה מתי יתפסו אותם. היום ברוך השם זה לא השאלה שלנו. אבל אותו עוצמה שהיה ליהודים, שהיה גזרות, צריכה להיות לנו גם בקיום תורה ומצוות. אותו בחור ישיבה הלך לשמח יהודים. בחג השם ישמור נהרג בדרך, זה אומר לנו, אנחנו צריכים לקחת עוצמה כזאת באהבת ישראל ומסירות נפש, שאנחנו עושים את זה בכל מחיר. שום דבר לא יעצור אותנו בשביל שמח עוד יהודים. אז ייתן השם שיהיו הדברים השיעור לעילוי נשמתו. אנחנו היינו בפרק למתת, הפסקה של החגים. האמת לא הפסקה, זה הרי חגים, מי שלומד חסידות הוא חווה אותם בצורה הרבה יותר חזקה. זה לא הפסקה באמת, זה הפסקה רק על הרעיונות השכליים. אבל בנפש, בנשמה, ככל שאדם יותר לומד חסידות, אז הוא מחובר יותר וחי יותר את העניינים. בפרט השבוע אנחנו נמצאים אחרי ההילולה של הרב יורם עליו השלום, שבזכותו התייסד פה השיעור. זה היה שלושה, ארבעה שבועות או אחרי ההסתלקות של הרב יורם, שניגש אל אליעד. איפה אליעד? הוא לא פה היום? לימודים, מה הוא לומד? מה עושים פה? אנחנו משחקים? תגידו שאנחנו לא משחקים פה. גם בדת עושים לא פחות כסף מאשר מהלימודים שם. אני תמיד אומר לה, אומרים לי, לך תעבוד. אמרתי לו, תדע לך, אתה לא יודע היום מה קורה עם הרבנים, זה מזכורת לא קטנה. כל הברכות והבבות והדברים האלה, אתה לא יכול לזלזל בזה. ההוא לומד מסכן 30 שנה, פקולטה למדעי המחשב, פקולטה למשפטים, מגיע איזה בבא בן 30, עושה קופה, פי שלוש מה שהוא עושה. אמרתי לו, לך תדע מה, איפה אתה צריך ללמוד, אל תזלזל, מה שלומדים בישיבות, לאו דווקא אתה תצליח ללמוד בחיים שלך. אני פעם סיפרתי שאחי ישב מישהו מטעם משרד הכלכלה, אחי הוא רב בראשון לציון, והביאו לו ממעוף, זה ארגון של משרד הכלכלה, הביאו לעמותות שישב מישהו ויחכים אותם. אז הוא יושב עם אחי, שואל אותו, כמה אתה משלם שכירות על הבית כנסת? סימן ברכה, אני תומד אומר, מים שנשפך זה סימן ברכה, בפרט שזה נופל על השונא. אז עוד יותר סימן ברכה. בכל אופן, אז שואל את אחי, כמה אתה משלם שכירות? אומר לו, 7,200 שקל. כמה אתה משלם על הבית שלך? זה הבית כנסת. כמה אתה משלם על הבית? 6,500 שקל. מאיפה הכסף? אח שלי אומר לו, לא יודע. מה קורה חודש הבא? לא יודע. כמה שנים אתה מתנהל ככה? 4 שנים. אז הוא מסתכל, אומר, אז בוא תסביר לי איך. הוא אומר, שם, חודש שעבר, היה בדיוק הזכרה, בן אדם תרם חצי מהשכירות ונשמת אבא שלו. ואז שמע מישהו אחר, נתן, נולד ילד לזכותו, נתן שליש מהשכירות. הוא נתן 1,000, הוא תרם זה, פתאום שם, פתאום זה. פתאום חודש אחר, הורידו לי פתאום השכירות, היה להם טעות בחישוב. אז הם הורידו לי, חישבו לי רטרואקטיבית, הורידו לי כמה חודשים, קיבלתי זיכוי, ארנונה מהעירייה פתאום, הכל ניסים. אז אומר, אני רוצה לעזור לך למלות אקסל, שהכל יהיה מסודר, אחי לא יודע מה זה אקסל. אחי אמר לו, אני לא יודע מה זה אקסל, לא מתעסק עם מחשבים, אין לי אקסל. אז הוא אמר לו, תקשיב, אז בוא נעשה דיל. אני רואה שהתורה עשתה אותך אדם מאוד חכם, אתה תלמד אותי תורה, אני אלמד אותך אקסל. שככה, שאל איך אתם, אז הוא הסביר לו שפשוט, איך סגרת את השכירות, הוא אמר לו, איך לקחת השכירות בכזה מקום, אגיד לך את האמת, בהתחלה היה פה צ'יינג', בחור גרוזיני, ניגשנו לצ'יינג', אמרנו לו, אפשר להתפלל בצ'יינג' בשבתות, לא עובד צ'יינג' בשבתות, אפשר להתפלל, אמר בשמחה, אמר ככה הוא נתן לך את המקום, אמר כן,
נתן את המקום, להתפרע בצ'יינג, הוא כבר לא הבין, מעוף, משרד הכלכלה, בן אדם נותן את המקום. אומר, ואז חשבתי לבנות על הגלריה שלו למעלה, לבנות בית כנסת, ובדיוק היה הלובי פתוח שם באחד הבנייני משרדים, וניגשתי לבעלים שלהם, הוא שומע דברים, כי בחורי ישיבות, מה קורה? בישיבה, לומדים לחשוב מחוץ לקופסה. לא, לומדים גמרא, אתה לומד, מחלוקות, עניינים, לא נגיד, לא נקרא לזה ככה, לומדים חשיבה מחוץ לקופסה. כשאתה מגיע, מסכן, בחור יצא מגיל צבא, בן 22, 20, 20, 21, יוצא מהצבא, עושה טיול שנתיים שנה בהודו, טייל קצת בעולם, אם הוא יותר מודרני, טייל באוסטרליה, ארצות הברית, יותר חכם. מגיע בגיל 22, 23, מגיע, אומר, אני רוצה ללמוד, אבל אין לו כסף, אז הוא עושה חצי שנה מלצרות. בזמן הזה לא לומד, או גם ביום מלצר וגם בערב מלצר. נרשם ללימודים. נרשם ללימודים, הוא צריך להשלים כמה דברים שהוא פספס. אז יש לו חצי שנה קורסים. הוא צריך לפרנס בדרך איזה 8-9 מרצים, שחצי מהשיעורים הוא נרדם, חצי לא רלוונטי למקצוע. הוא בא ללמוד מחשבים, למדים אותו, איך אומרים, למדים אותו חקר מקקים. הוא הולך הלאה, זה אמיתי, זה דברים שנעשים בכל יום. אשתי מגיעה ממשפחה של אקדמיה, אז מותר לי לדבר ככה. אני מגיעה ממשפחה של רבנים, אשתי ממשפחה של אקדמיה, חמיה בהנהלה הארצית של המהנדסים של האוניברסיטה העברית. ממש אקדמיים. אז מה ילדים? אני לא יודע, עדיין, בעזרת השם יגדלו לתורה, כולם עושים טובים. אז המשפחה של אשתי מגיעה, זה אנשים מברית המועצות, רוסים, חרדים לכל דבר, אבל חמי, יהודים, זקן מלא והכל, אבל במיטה הוא יכול לקרוא ספר על וקטורים במתמטיקה, מי שמבין בדברים האלה. זה הספרי קריאה שלו, אדם מאוד מאוד חכם, וזה התעסקות, זה השליחות שלו, עושה קידוש השם גדול ומפיץ יהדות. מגיע גיל 23, אז חצי שנה השלמות, ואז בדיוק היה בטיול של כמה חבר'ה, מוצא את עצמו בגיל 24, מתחיל לימודי תואר ראשון. לומד שנתיים וחצי לימודי תואר ראשון, 26 וחצי, כמובן עם הפסקות פה ושם מוצא קצת טיולים, 27 בא לשולח קורות חיים, אומרים לא, צריך תואר שני. אז הוא בינתיים עובד באיזה עבודה, מקבל מזכורת לא משהו, הולך לומד תואר שני, התואר שני לא עברת את הקורס הזה, קורס הזה. חוסמים אותו, עד בגיל 30 אני רואה את זה גם בפארק. היום אין הרבה צעירים בפארק 25, 26. צריך להיות, אתה 30, תואר שני, טה-טה-טה. מה עושה הבחור עד גיל 30? לא יודע מה קורה איתו. בחור יוצא מישיבה. אני מספר, אני יש לי חברים כאלה, יצא מישיבה. הרבי תמיד אמר, העדיפות זה להיות כלי קודש. אתה יכול להיות רב, תהיה רב, אתה יכול להיות ראש ישיבה, תהיה ראש ישיבה, אתה יכול להיות מלמד ילדים, מלמד ילדים. עדיף שהמוכשרים ישתמשו בזה לכישורי קודש. אתה לא יכול, לא רוצה. בבקשה, תלמד מקצוע. עושה קורס 1-2 של חברים שעשו בצבא, ממרם. הלכו למדו קצת מחשבים. בישיבה למד הכל, שעצר, רגיל לך. קח קורס 2, תעשה איזשהו השלמה. תלמד, אם זה בחור ישיבה, יש להם חוש בניהול ושיווק. תלמד אפילו אם אתה רוצה תכנות. אתה לוקח כמה קורסים, רוב מה שלמדים בתכנות, אפשר לסגור את זה ב9-10 חודשים את הבסיס. הולך, משתלם, מתחיל לעבוד, בגיל 22-23, מתחיל לעבוד, מתחיל לפרנס את המשפחה, וזה כמו עבודה בהייטק, זה מתגלגל, 25-26, משדרג את העבודה במקום אחר, 28-29, יש לי גיס בן 30, חוכר מלון, סוכן ביטוח גדול, למד בישיבה, לא, הלך לעשות את המבחן של הביטוח, בשביל להיות סוכן ביטוח רשמי, כי כרגע עובד פקיד בחברת ביטוח. ואז רשמי ככה הוא יכול לעשות את הפוליס, הוא הולך לעשות, התחילו לשאול אותו חשבון, אמר אני עובד 6 שנים כסוכן ביטוח, מה אחרי עכשיו אני צריך לדעת את הדברים האלה, יש לי טלפון, אני בודק. אז הוא חושבים ראש גדול, בחורי ישיבה, בגלל שלמדו תורה, וגם יש להם את סייעתא דשמיא, הרבי אמר שזה גם סייעתא דשמיא, שאם הורים יגידו, אני לא דואג לילד שלי, אני רוצה שהילד שלי יתמלא בתורה, הרוחות הנושבות בעולם, איך היום בן אדם אומר, ברוך השם אני מחתן את הילד שלי השבוע, ברוך השם עם אישה וברוך השם יהודיה, העולם משתגע, אתה שולח את הילד לישיבה, הוא לומד, פתם את עצמו ברוך השם לטובה בתורה, בפוסקים, במעשים טובים, בירת שמיים, בפנימיות התורה, הוא יוצא לעולם, אם הוא יוצא את מקצוע, ייקח כמה קורס, יהיה לו סייעתא דשמיא. שנת השמיטה, איך הקדוש ברוך אומר, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלושת השנים. השנה השישית זה השנה הכי קשה בשנה. 5 שנים האדמה עבדה קשה. מה זה השנה השישית? זה הזמן הכי חלש. בן אדם בן 22 יתחיל ללמוד עכשיו חשבון. זה השנה השישית. אומר הקדוש ברוך הוא, וציוויתי את ברכתי לכם, ועשת את התבואה לשלושת השנים. שאם אדם יגיד, אני על הילד שלי, אני סומך על השם, אני שולח אותו שימד תורה, שיתמלא בתורה ומצוות, יגיד, ירצה ללכת ללמוד משפטים, ירצה לעשות דברים, יהיה ברכה גם בגיל מבוגר, שהוא יצליח לקלוט את הדברים בשביל שהוא יצליח לעבוד. וזה מעשים שנעשים בכל יום. רואים את זה. מי שרוצה,
מצליח ומצליח להתקדם, אז יכול להיות שלאו דווקא יתקדם בתחום, הוא לא יהיה הפרופסור לפיזיקה, אבל הוא יהיה, אני רואה בפארק, יכול להיות פרופסור לפיזיקה, ויש איזשהו בחור שלמד מנהל עסקים בראשון לציון, והוא עושה את הכסף על הפרופסור לפיזיקה, הוא מביא כמה פרופסורים, הם יושבים, הם עושים את הפטנטים, הם עורכים הכל, והבחור החברמן הזה עם הראש הממולח, הסויכר היהודי שפעם אחר פסמים, הוא מוכר פיזיקה. לא, זה צריך לדעת. הרבי פעם כתב שבגרמניה בזמן הרב שמשון רפאל הירש בחורים יהודים בגרמניה רואים אותיות של המדע בגרמנית היו מתבלבלים, כתוב במדע, כתוב במדע. לא צריך להתבלבל מכל דבר שכתוב בעיתון ומכל דבר שמנסים להשליט לנו, זה נקרא התבוללות רוחנית, שמנסים לבולל לנו מבול, מה יצא איתו, מה יצא איתו. אתה רואה במוחה שהרבה הרבה מצליחים, סוחרים גדולים, גם שלמדו רק בישיבות, לא דוברי אנגלית, לא דוברי עברית. היה לנו שר חינוך כזה, לא שר חינוך, שר אוצר, שלא נראה לי סיים בגרות, וברוך השם, יש לו את הכישורים שלו, שישתמש בהם רק לטובה בעזרת השם. אבל לא, איך אומרים, לא אלמן ישראל, ולא לבוא ולזרות חול בעיני האנשים. יצא ככה שההשגחה פרטית שאני מדבר על זה בפרשת נוח, שהזוהר מביא שבשנת 600 שנה לחיי נוח, שזה בתף קוף, ככה הזוהר כותב, שבתף אי תף קוף, שנת 5500 שנה לבריאת העולם, ייפתחו מעיינות חוכמה, והזוהר כותב שזה חוכמה דלמעלה, שזה פנימיות התורה, שיפתח בתף קוף, שזה זמן גילוי הבעל שם טוב, היי תף קוף, פנימיות התורה וגם חוכמות המדע. כך אומר הזוהר. הזוהר אומר, ייפתח מעיינות חוכמה מלמעלה, ומעיינות חוכמה מלמטה. כך הזוהר כותב. מעיינות חוכמה מלמעלה זה פנימיות התורה, שראינו שהבעל שם טוב הגיע והתגלו תורת החסידות בתף קוף, היי תף קוף, 5500, מעיינות חוכמת המדע, שאז התחיל כל הגילויים של המדע, זה השנים של המדע, ככה הזוהר כותב. והרבי אומר, זה שהזוהר כולל אותם יחד, כי כל הסיבה שהקדוש ברוך הוא גילה את חוכמת המדע, זה שעל ידם נבין מושגים בקדוש ברוך הוא. כתוב במדרש שהיה אדם רואה מסוף העולם ועד סופו. לא שזה היה לו אייפון, לא היה לו כשרות אז לאייפון, אבל אתה מבין את המושגים. היום אתה יכול לראות בעיניים, אנחנו עכשיו מוסרים שיעור, אפשר לראות את זה ברגע נתון, בסוף העולם ועד סופו. כל מיני מושגים שזה היה נשמע פנטזיה לשכל הגשמי, המדע גורם שזה מוחשי, המדע גם מנסה לחקור הכל, המדע מנסה לעשות היום תחיית המתים, לעשות חיי נצח, המדע לא סותר את התורה, הפוך, המדע בא לגלות כמה שדברים של התורה אומרים הם נכונים. זה שיש בחירה חופשית למדענים שלפעמים מקשקשים ומתקשקשים ובוטחים בעצמם ואומרים, חומר, אני ואפסיות ומנסים לעקור עם זה את התורה, לא עוקר את האמת, שהסיבה שהקדוש ברוך הוא גילה את המדע זה בשביל עניין התורה. אנחנו יושבים פה ושומעים את השיעור תורה טוב, עוד אנשים יכולים לראות אחר כך את השיעור, זה בזכות המדע. כל הסיבה שהתגלו המעיינות חוכמה מלמטה זה לחזק את המעיינות חוכמה מלמעלה. זה שיחה שהרבי דיבר אותה, ומתי שהתחילו את השיעורי תורה ברדיו. הרבי תמיד היה מהראשונים, הראשון שהיה עשה דיסקים של שירים, ניגונים יהודים, ויצאו, מה, ישמעו את זה בשבת? תחשוב, בן אדם ישמע פיוטים בשבת. כל הרבנים היו נגד להקליט. הרבי אמר, כל הסיבה שיש את זה, זה בשביל שיקליטו תורה בזה. הרדיו, שיעור, מה, הרדיו הוא תמה. עשות שיעור ברדיו, הרבי אמר, מי שיש לו רדיו בבית, שישמע לפחות שיעור תורה. אתה, אל תחזיק רדיו בבית, אל תחזיק טלוויזיה בבית. הרבי אמר, טלוויזיה להחזיק, זה שלוש קליפות, זה שלוש העבירות. גילוי הריות, שפיכות דמים ועבודה זרה בתוך הבית שלך. רואים שם כמרים, רואים נצרות, עבודה זרה וכולי, רואים שם גילוי עריות וכולו ודל, ושפיכות דמים מהכל הרציחה וכל הדברים האלה, חינוך, זה אביזרה יהודי שפיכות דמים. אבל יהודי אחר מחזיק את זה בבית, אתה צריך לדאוג שהוא יראה שם יהדות. כמה יהודים אתה שומע, ראיתי בטלוויזיה איזה רב, ראיתי הידברות, ראיתי זה, ראיתי זה. יש לך בבית, התפקיד של היהודים שאתם רוצים להפיץ יהדות, זה להפיץ גם שם. וזה הסיבה שזה נברא. זה הסיבה שזה נברא. אז זה הזוהר של פרשת נוח. אז נגענו בפרשת השבוע. אני רוצה לחזור לתניה אחרי שעברו לנו החגים. נגעתי בזה, הזכרנו את הרב יורם, שהשיעור התייסד מיד אחרי שהרב יורם הסתלק. אני זוכר שפגשתי את אליעד וליאור, ואז הם דיברו עם אפרים היקר, רבי אפרים, שהתחיל שיעור, ואני זוכר שבהתחלה אמרנו, נשב אחרי 9, אמרו שיש שיעור של הרב בוטבול, נשב כמה 5-4 חבר'ה צעירים. ליאור אמר שהוא יביא כמה צעירים מיבנה ונשב שיעור. אמרתי לו, מה, את כמה צעירים? בוא נעשה כבר שיעור. אתה עושה לכבוד הרב יורם שיעור, טניה. אתה מדיוק השבוע מישהו תרם בבית חב"ד הסט של בצור ירום. אתה צריך שהוא לא יתבייש לבוא. אתה תוכל להזמין אותו לשיעור טניה, תגיד לו, הרב יורם, אנחנו רוצים אותך, תהיה בציון, תגיד לו, הרב יורם, תבוא לבקר אותנו בשיעור טניה, שיהיה כבוד. וברוך השם, אנחנו רואים שהשיעור הולך וגדל, אז ייתן השם שהשיעור יגדל עוד יותר, ושהרב יורם, שהוא זכה להיות מייסד, מייסדי הכולל, וגם מייסד השיעור הזה, כי זה היה מיד אחרי הפטירה שלו, שמי שהיה גם בלוויה, שמע את כל ההספדים על התניה, ויודע את הקשר של הרב יורם לתניה ולרבי,
אז ייתן השם שהוא יורה רחמים קודם כל על כל משתתפי השיעור, שכל אחד יהיה לו הצלחה בבני חי ומזונר הביכה בכל העניינים שלו הפרטיים והכלליים, וגם שהשיעור יתבסס ויתחזק ועוד אנשים יגיעו לשיעור וילמדו תניה ויחיו עם החסידות. אז אנחנו עברנו בפרק למתחת למתת, אני קיבלתי גם דרישת שלום לפני זה, לפני שאני אמשיך, קיבלתי דרישת שלום מהשיעור, תקופה אחרי שהתחלנו את השיעור, יצא איזה אלון על הרב יורם, ואני רואה תמונה של הרב יורם ואבא שלי יחד, אבא שלי שיהיה בריא, ייבדל חיים טובים, עומדים יחד בחופה. שהרב יורם חיתן, ואבא שלי כנראה קרא את הכתובה או הפוך, אני לא יודע שמי היה חתונה. רואים את שניהם עומדים יחד, אחד ליד השני, אז כאילו הרגשתי שזה דרישת שלום, שהרב יורם אומר, שר כוח על השיעור. פגשתי לו כמה פעמים, מגיע לרחובות, לסיום הרמב״ם והכל, סיפרתי כמה פעמים סיפורים, שאולי בהזדמנות, נספר עוד קצת, תוועדות לעשות אולי, חשבתי האמת היה איזה מה שאולי היה צריך לעשות היום, התוועדות, ככה זה סמוך להילולה, אז אנחנו בהזדמנות נשלים. אז נכנס חסיד לבית של הרבי הרשב, וסיפרתי פה כמה פעמים את זה, הרבי הרשב, הרבי החמישי של חב"ד, ואמר סעודורגיין פסח, עבר הפסח. אמרה לו הרבנית, אמא של הרבי, לא עבר הפסח, התווסף פסח. עברו חגים, אנחנו עכשיו מסיימים את חודש תשרי, אנחנו נכנסים לערב, ערב יום כיפור קטן, נכנסים לערב ראש חודש. עבר החודש, עבר החגים. היא אמרה לו, לא עבר החגים, התווסף החגים. מי שחי את המהות של החג ויודע כל חג מה זה, וחי עם ראש השנה קבלת המלכות של הקדוש ברוך הוא, ותשובה ביום כיפור, אם הוא כדליבה ומה שדיברנו, עיצומו של יום מכפר, הזהות הפנימית של יהודי, וסוכות זה שמחת בחגיך, ושמחת תורה זה השמחה עם התורה, הוא חי עם המהות והוא לומד על הדברים, אז לא עבר החג, התווסף החג. אז אחרי כל ההפסק הזה של פרק למד ח' אני אתן רקע ונוכל להיכנס לפרק למד ת'. פרק למד ת' חילקתי לארבעה שיעורים. אנחנו נלמד את זה בעזרת השם על ארבעה שבועות, שייתן השם שנצליח בשבוע הרביעי. אני כנראה אסע לרבי לכינוס השלוחים, זו הזדמנות אחרונה שאני מעורר. מי שירצה יפנה אליי באישי או לליאור, תארגן על הנסיעה, יש עוד כמה מיטות פנויות, אסעו לרבי. כמה הרב לא נוסע? אני לא יודע, אני לא יודע את המחירים. קונים לבד את הטיסות, אני לא... לא, לא, תעשה קומפטישן, אל תסבך אותי, אל תסבך אותי. אז אנחנו ניסע בעזרת השם לשבת מברכים כסלו, להיות אצל הרבי שבת מברכים כסלו. ואני יהיה נציג של כולם. אבל מי שיוכל לעשות את זה, ובהסכמת האישה כפשוט, אז זה, אני מעלה את זה פה. בכל אופן, פרק למד ח' אדמור הזקן דיבר על אחרי שהוא דיבר בפרקים מי למד ה' עד למד ז', הוא דיבר על עיקר התכלית שלנו בעולם הזה, המעשה. הוא שאל מה, למה הקדוש ברוך הוא הוריד את הנשמות של אנשים כערכנו לעולם הזה ליגע כל ימיהם לריק כביכול. כל הזמן אנחנו נאבקים, עולה לנו מחשבות רעות, תאוות רעות, משיכות לדברים שליליים, ותילחם עם זה, תדחה את זה. למה? הרי יושבים פה אנשים בגיל 50, 60 ומעלה. מישהו יכול להגיד שהוא הצליח לנצח את היצר הרע שלו? אף אחד. רובנו בכל אופן. אז למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? למה הוא לא נתן לנו איזה תאריך? מגיע גיל 50, אתה נכנס לעולם של כולו טוב בעולם הזה. הוא רצה שכל הזמן תהיה במלחמה. אני מכיר רב אחד שהיה מברך אנשים בגן עדן, אז הוא כל הזמן היה אומר, אני מברך אותך בגן עדן, רק לא עכשיו. ככה עוד קצת זמן. אבל למה? אדמור הזקן שואל לפרק למדי למה? ואז הוא מביא את העיקר של קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. שהעיקר זה העשייה. בעבודת המידות שלנו אנחנו צריכים להילחם כל הזמן. אבל אצל אנשים כערכנו העיקר זה העשייה בפועל. אנחנו מקיימים תורה ומצוות על אף המלחמה הפנימית שבתוכנו אנחנו מבצעים את תכלית בריאת העולם הזה, שזה נתבע הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. ובתחילת פרק למד ח' זה הפרקים למד ה' למד ז' עם הרבה פרטים והבדל בין תורה למצוות, ולא ניכנס לכל הארוחה בזה. תחילת פרק למד ח' אומר אדמור הזקן, ולכן מובן ההלכה הקבועה בפוסקים שאירור לאו כדיבור דמי. אם אדם עירר בברכת המזון לא יצא ידי חובה. אם אדם עירר בברכת בקריאת שמע לא יצא ידי חובה, הוא צריך לדבר את זה. אם אדם דיבר ולא כיוון, ברוב הדברים יצא ידי חובה. כי העיקר זה המעשה בעולם הזה הגשמי. אדם מניח תפילין וטייס, אז זה גם בסדר. לכתחילה צריך לכוון שעבד המוח והלב וכו' וכו', לזכור יציאת מצרים והניסים שהקדוש ברוך הוא עשה. לא כיוון. יצא ידי חובה, כי עיקר המעשה. אבל, ופה מתחיל ההקדמה לפרק למתת, מצווה בלא נשמה, בכוונה, כגוף בלי נשמה. אמנם העיקר המעשה, הוא אמר לך מפרק למדי, רוצה לעודד אנשים כערכנו שכל הזמן במלחמה, אל תיכנע. אתה עושה מצוות, אתה עושה מעשים טובים, אתה עושה את תכלית בריאת העולם הזה. אתה עושה מה שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה עשייה, איך כתוב? עשייה לעילה. ולא המדרש עיקר אלא המעשה. ואתה עושה, אתה בסדר. אבל אל תחגוג על זה.
אל תחגוג על זה. תדע שמצווה בלא כוונה כגוף בלא נשמה. אם אתה מקיים מצוות ואתה לא עושה את זה עם רגש, אתה לא עושה את זה עם נשמה, זה כמו גוף בלי נשמה. זה צריך להגיד ברוך דיין האמת. זה מצווה, ברוך דיין האמת, זה, לוויה זה גם מצווה. אז אתה עושה כל יום הלוויה, אתה מת. אתה עושה מצוות, אבל בלי נשמה. איזה נשמה? אמר אדמור הזקן בסוף פרק למתחת, מי שזוכר, כמו שבעולם הזה יש שתי סוגי נשמות, הוא נקרא לזה שתי סוגי נפשות, נפש החי ונפש המדבר, נפש של בהמות ונפש שמדברים, ככה יכול להיות שתי סוגים של נשמה למצווה. יכול להיות יהודי שהנשמה שיש לו למצווה זה כמו בהמה. מה הכוונה כמו בהמה? אהבה ויראת טבעיים לקדוש ברוך הוא. לכל יהודי יש בתוכו אהבת השם ויראת השם מסותרת. דיברנו על זה, אם יבוא יגיד לך עכשיו תעבוד עבודה זרה או שאני יורה בך, רוב עם ישראל יגיד תירא בי. רוב עם ישראל, יהודי שלא שומר תורה מצוות, לא אוכל כשר, לא כלום, יגידו לו תעבוד עבודה זרה, בוא תנשק את הצלב או שאני יורה בך. רוב עם ישראל פתאום יתעורר לו נקודה, אני לא אנשק את הצלב, הוא לא יחפש תירוצים. זה הטבע, זה משהו שקיים אצלנו בנפש. אדמור הזקן הסביר בפרקים של תחילת התניא שאפשר על ידי עבודה לעורר את זה. אבל זה לא בגלל שאתה התבוננת שהשם הוא גדול, התבוננת בעשר ספירות, התבוננת במעשה בראשית, מעשה מרכבה. התבוננת בזה שאתה יהודי. אני יהודי, יש לי נשמה, אני רוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא. זה כמו בהמה. מה הכוונה כמו בהמה? האריה טורף. הוא עשה את זה מאיזה התבוננות? זה היצר הישרדות הטבעי שלו. הפרות דוחפות להגיע למים לתבן, הם עשו את זה מאיזה התבוננות, יש להם איזושהי אפליקציה שמובילה אותם למים והתבן? לא, זה טבע שלהם. זה של יהודי שירה ואהבת השם, זה טבע של יהודי. איך כתוב? כי נר השם נשמת אדם. לא יעזור לך, איך אני אומר תמיד, אני מציע לבן אדם, בוא תניח תפילין, אומר לי אני לא מאמין, אומר לו גם אני לא מאמין, מסתכל עליי, אז מה אתה חפושת? אומר לו אני לא מאמין שאתה לא מאמין, לא יעזור לך, יש בך נר השם נשמת אדם. זה תקוע בך. אתה יכול להתכחש לזה, לנסות לשים מים, אבל עוד יותר, זה צור. זה כמו אבן צור. אבן צור, שים אותה במים. התחבא היכולת שלה להוציא אש. גחלת, שים אותה במים, גחל. התחבא הגחל. רשפי הרשפי אש, שלבת י' כי כתוב בפסוק, שהנשמה היא מצד אחד יש בה גם שלבת, יש יהודים שהם שלבת, גלוי, אתה רואה את האש, אתה רואה את הקדושה. יש יהודי שזה בגרעין, אבל הגרעין זה היהודי. שים אותו במים 2,000 שנה, 5,000 שנה, תוציא, תייבש, תעשה טק טק טק, יצא ניצוץ אש. זה המציאות שלך. איך אומרים באנגלית? Too bad. אין לך דרך לברוח מזה. זה המציאות שלך. וזה הנקוד, זה צריך תמיד לדעת. זה אל תביט אל מראו. זה מוקלט ומוסרט, זה מגביל אותנו הדבר הזה מאוד מאוד. ההקלטה והסרטה, צריך איזשהו שלט פה, שמתי שצריך להגיד דברים לא לפרוטוקול. הרבי, שהרבי היה בהתוועדויות, היה רוצה לדבר על דברים, של, כן, רבי, אוהב ישראל והכל, אבל הוא גם רבי, הוא מנהיג. היה פעמים שהיה צריך לתת על הראש. אז היה עושה את זה רק בשבת. שאין הקלטה ואין כלום. וגם היה פעמים שהרבי ביקש שיורידו את זה מההנחה. הרבי אמר, אמרתי את זה ואני לא רוצה שיכתבו את זה בהנחה. זאת אומרת, אז בהנחה, ההנחות, כך קוראו לזה, התמלול של הדברים של הרבי, היו מושמתים. וכמובן, יש חסידים שאת זה היו שומרים. יש לי חברים שיודעים רק את התמלולים שהושמטו. אתם מכירים את זה שיש אנשים שמה שכתוב הם לא אוהבים. תגיד לו, זה הושמט אתמול מהעיתון, לא הסכימו להכניס. את זה אני מחפש. אז יש, מה הם גנובים עם טאקו? יש לי גם של המכתבים של הרבי, המכתבים שהרבי אמר לא לפרסם מישהו, הוא לא אמר לשרוף את זה, זה שמור איפשהו. אז יש לי חבר שהוא אוהב את זה, וגם את השיחות של הרבי. היה מחלוקות בתוך השכונה לפעמים, בין שני אנשים, הרבי פעם דיבר שהוא לא ירד להתוועדות עד שהם יעשו שלום ביניהם. זה דברים שהרבי לא דיבר עכשיו, ותחשבו שאצל הרבי גם ימות החול, כל היה משודר בטלוויזיה. אז זה היה בעיה. אז רציתי לספר איזשהו סיפור, אז אני אשנה הרבה מהפרטים. שאחד מהחברים שלי עמד בפני איזשהו מקרה של בן אדם רצה להתגייר והחליט להתגייר גיור רפורמי. זה, הוא היה מאוד, רצה מאוד להתגייר, אבל הוא לא ידע. באזור שלו, מי שהיה זה היה רבנים רפורמים, באזור שלו בחול. הוא באמת היה לו התעוררות יהודית, אז הוא למד והכל, ושם גם אתה משלם, ברוך השם, אתה משלם על קורסים, מפגשים, והכל שטויות. אין שום דבר, מגיעים לקורסים, עושים יוגה, חבל על הזמן, ומשלמים. יש פרנסה לרבה. ואיכשהו התגנבה לו שמוע שזה לא יהדות. אבל הוא כבר היה ממש, זה היה שבוע לפני הגיור. והוא פגש את אחד החברים שלי.
עכשיו הוא פגש אותו והוא קלט שהבן אדם רוצה להתגייר. הוא לא קלט שהבן אדם משחק. לפעמים בן אדם, אז הוא אמר לו, תשמע, אתה לא הולך להתגייר. זה סתם הצגה. משקרים לך, ישקרו לילדים שלך, ישקרו לכולם. אתה הולך להכניס את עצמך בשקר, זה לא גירות. מה, אני כבר שם, בהתחלה הוא אמר, לא, עזוב, הוא, בטח זה גירות. הוא בהתחלה התאמת איתו. התאמת איתו. בקיצור, אני שיניתי לא נכון, כי רציתי לדבר על יהודים. זה היה מדובר ביהודים. זה היה מדובר ביהודים שרצו להתחתן חתונה רפורמית. אז לא ישמעו, רצו לדבר עד שזה ייעלם כבר, עד שיעלם כבר יחתנו, הולכים להתחתן השבוע. אל תעלה את זה באמת, תעלה את זה רק שבוע הבא, הם הולכים להתחתן השבוע. אז הם רצו, הם סרבו להתחתן, הם אמרו שהתחתנו עם רב רפורמי, זה, ושאותו חתן פגש את הרב, הצליח, ההורים שכנעו את החתן לפגוש את הרב, והחתן פגש את הרב. בהתחלה הוא לא רצה, אמר אין מה לפגוש אותו. אמרו לו, אתה עושה צעד גורלי בחיים, תפגוש רב. פגש רב, חבר שלי. חבר דיבר על ליבו. הוא עמד כמו צוק איתן מולו, אתם סתם מיושנים, ואתם טטטה ופפפה. אחד שלמד באיזשהו הרצליה והכל אצלו זה. והחבר שלי אמר לי, עמדתי, אמרתי, אני יודע שעומד מולי נר השם נשמת אדם. הוא לא רוצה להתחתן גיור בנישואים רפורמיים. זה מה שרציתי להגיד, לכן נתקעתי עם הגוי, כי מה אני אגיד לגוי היה נקודה יהודית, הייתי חייב לשנות משהו. הוא אמר, התקשתי, אני חצי שעה, 40 דקות, עומד, מדבר איתו, ואני מדבר על ליבו, משכנע אותו, כמובן הוא הכין את כל התשתית שהכל יהיה מוכן, מדובר בחתונה השבוע. אז הוא הכין מראש, מישהו במחלקת הנישואים, שהכל יהיה מסודר לרישום, עם המקווה, לסדר את הדברים, שהכל יהיה... וככה היה. הקהלה השתוללה, לא רוצה, היה ביניהם פיצוץ. בסוף, אני מבקש שהסיפור לא יצא, כי כל עוד הם לא התחתנו, אסור שיצא הסיפור. והקהל, הם לא התחתנו עדיין, זה חתונה שבוע הבא. לא, אסור שיצא כזה סיפור, זה יש לו איפה. ואז הקהלה התנגדה, הכל, סוף גם פגשה את הרב, אמרה בסדר, הכל בסדר. ואז היום הוא מתקשר אליי, זה היה סיפור שהתחיל שבוע שעבר, הוא מתקשר אליי החבר ואומר לי, שהחבר של אותו חבר התקשר לרב הזה ואמר, הוא סוחב בלב שלו שלושה, ארבעה שבועות שהוא הולך להתחתן חתונה רפורמית. הוא עמד מול החבר הרב אש נגד חתונה יהודית. חבר אחר אמר לו עכשיו שהוא כבר שלושה, ארבעה שבועות מתבשל, הוא אומר, אבל זה כבר מאוחר. שהגיע לרב, עוד פעם, היצר עוד פעם משתולל לו. אבל כבר הוא אמר לחבר שארבע שבועות הוא לא מסוגל. למה אני מביא את הסיפור הזה? אני מביא את הסיפור הזה כדוגמה ש... אל תביט אל מראהו. אתה צריך לדעת שמי שעומד מולך כמו שעל עצמנו, גם שאנחנו נמצאים לפעמים בשפל המדרגה, תדע שאתה נראה שמנשמת אדם, ככה תסתכל גם על הזולת. אנחנו כאלה וגם הזולת הוא כזה. אבל זה בהמה. זה הטבע של יהודי. אותו בחור לא עבד על עצמו בשביל זה. אברהם עבד על זה. יצחק עבד על זה. יעקב עבד על זה. וזהו. זה בילד אין בך. אתה יהודי, נקודה סוף. מי שמקיים תורה ומצוות עם אהבה ויראת טבעיים, אומר אדמור הזקן, הוא כמו דרגת בהמה, לא נפש הבאמית, זה משל לבהמה. המלאכים נקראים בהמות וחיות, מה מתכוונים? מלאך יכול בוקר אחד להגיד, שמע, הקדוש ברוך היום אני רוצה קצת נרגילה להירגע. לא, אין לו בחירה. כמו שהטווס פורס את הכנפיים שלו, המלאך פורס את הכנפיים, מוציא ואומר, ברוך שם קודם כותו לעולם ועד, והוא קשור לקדוש ברוך. המלאך מחובר לקדוש ברוך הוא בטבע שלו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו שזה הטבע שלו, אין לו אופציה אחרת, הוא לא יכול לצאת מהכלום. זה הטבע שלו. אנחנו, הקדוש ברוך עשה אותנו יודע טוב ורע, שאנחנו יכולים לבחור בטוב וברע. מלאך, לכן הוא נקרא בהמה וחיה. לא כי חלילה הוא בהמה או חיה. בהמות וחיות הקודש. הוא נקרא בהמה כי הכל טבעי אצלו. זה הטבע שלו. מי שאבל עובד את השם מאהבה ויראה שכליים, זה בדרגה נעלית יותר, הוא מתבונן בגדולת הכל והוא מעורר אהבה ותשוקה להשם, בגלל שהוא מבין את גדולתו של הבורא. זה דרגת המדבר. זה נשמת המדבר. יש, מסיים אדמור הזקן בפרק למתחת, שיש שתי דרגות באהבת השם. יש אהבת השם דרגת החי, ויש אהבת השם דרגת המדבר. מי שעובד את השם מהירה ואהבת טבעיים, זה כמו דרגת החי. זה כמו, זה בעמי, זה טבעי אצלו. ומי שעובד את השם מאהבה ויראה שכליים, מהשכל, רגע שנוצר כתוצאה משכל, זה נשמת המדבר. לכן אומר אדמור הזקן בפרק למתת, בקטע שנקרא, שהמלאכים נקראים בהמות וחיות, כמו שאמרתי. כי הם, האהבה והירה שלהם הם טבעיים. הנשמות הגדולות של הצדיקים הגדולים יותר נעלים מהמלאכים. כי הצדיקים הגדולים עובדים את השם מהשכל.
נשמת שקי תבינם. הם עובדים, העירה והאהבה שיש לצדיקים זה כתוצאה מזה שהם מבינים בגדולת הקל. מה רבו מעשיך השם, מה גדלו מעשיך השם. דוד המלך אומר את זה, הוא לא רק אמר מה רבו מעשיך השם, הלך לישון, הוא התבונן בריבוי של הנבראים. יש עניין של מה רבו מעשיך השם, שזה ריבוי הפרטים שבנבראים. מה גדלו מעשיך השם, זה המיוחדות והאינדיבידואליות שבכל פרט ופרט שהקדוש ברוך הוא ברא, והגדולה שבכל פרט ופרט. ודוד המלך היה את היכולת להבין בזה, וצדיקים הגדולים הם ככה. הם נעה? אני ידעתי. שהוא אומר שהוא יודע. האהבה והיראה שלו הגיעה מידיעה. נעלה מהמלאכים. כתוב שהמלאכים נמצאים בעולם היצירה, והצדיקים שעבודתם בהשכל, היראה והאהבה שלהם מגיעה מהשכל, נמצאים בעולם הבריאה. מה ההבדל בין עולם הבריאה לעולם היצירה? ממש בקצרה, יש לנו, אנחנו יודעים, י' ק' ו' ק'. י' זה ספירת החוכמה, ק' זה ספירת הבינה, ו' זה ששת המידות, וה' האחרונה זה ספירת המלכות. כנגדם יש אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. עולם האצילות, שם מאירה ספירת החוכמה. היוד, יוד של שם הוויה, בעולם האצילות. ה-A של שם הוויה, בעולם הבריאה. ה-ו של שם הוויה, בעולם היצירה. ה-A של שם הוויה האחרונה, בעולם העשייה. בעולם שלנו זה העיקר הביצוע, כי זה ה-A האחרונה. זה מסמל על האחרון, ביצוע, מלכות, עשייה בפועל, קבלת עול מלכות שמיים. זה עיקר העבודה שלנו. כמה שאנחנו מנסים גם להבין, ללמוד, הרוב זה בסוף תעשה. תעשה את המצוות, תקווה איתם לתורה, אנחנו בעולם של פרקטיקה. כי פה בעולם מהירה רק אות A, שזה האות האחרונה שזה מסמל על מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אני המלך, תעשה. כמה שאתה יכול להבין, תבין, כמה שאתה יכול להרגיש, תרגיש, אבל הנושא פה זה עשייה. עולם היצירה, שם מהיר הוו. הוו זה המידות. לכן בעולם היצירה נמצאים המלאכים. המלאכים מיכאל באהבה, גבריאל בעירה. יש הרבה רגשות של אהבה ויראה כלפי הקדוש ברוך הוא בעולם היצירה, שם המלאכים נמצאים. כי המידות של הקדוש ברוך הוא מאירים שם, האהבה של הקדוש ברוך הוא לנבראים מאירה שם, אז כתוצאה מזה יש אהבה אצל מיכאל. כתוצאה מהאירה שהקדוש ברוך הוא מקרין את רוממותו, יש אירה מצד, מצד גבריאל. עולם הבריאה, כתוב שספירת הבינה, היי, זה הולך על בינה, מאיר בעולם הבריאה, זה כבר עולם הכיסא. אנחנו שומרים, כתוב עולם הכיסא. מה זה עולם הכיסא? כתוב באיפה, יש סידורים שכתוב, כאן זה בעולם הבריאה, יש כאלה סידורים. כן, מכירים את זה? ברכות קריאת שמה. יושבים, עולם הכיסא, יושבים, יישוב הדעת. ב-18 אנחנו עומדים. עמידה זה לא זמן, כשאתה עומד אתה לא יכול לחשוב טוב. אתה יכול, עמידה זה תנועה של התבטלות, זה עולם האצילות. 18 זה עולם האצילות כי אתה עומד, אתה מתבטל. שם מהיר הספירת היוד, היוד זה נקודה, זה התבטלות. אני מסכם, י' זה התבטלות בעולם האצילות, על זה לא נדבר היום. א' זה הבינה, זה עולם הבריאה, שם מדור נשמות הצדיקים, שהם מבינים ומשיגים, יש להם את ה-ה', את הבינה. אבב זה המלאכים, רגשות, יש למלאכים הרבה רגשות, הם מסמלים על רגשות. והיה האחרונה זה המלכות, זה העולם הזה הגשמי. אומר אדמור זקן, המלאכים הם נקראים חיות ובהמות, והמדור שלהם זה בעולם היצירה. הצדיקים, הגדולים, הם נמצאים בעולם הבריאה, כי אצלהם ההבנה וההשגה, העירה והאהבה הם שכליים, אז הם נמצאים בעולם הבריאה. כתוצאה מהעירה והאהבה שלהם, שזה נקרא ראותא דליבה, יש להם לבוש. שלא נתנתק מהעולם, אני מתחיל לראות מילים קדושות, אז אנחנו נשתה משהו. מספרים על אדמור הזקן, שפעם אחת באמצע התפילה, היה לו כמעט קלות הנפש, בעל התניה. אז אברהם המלאך, הבן של המגיד מזריד, שקראו לו אברהם המלאך, הוא שם לו בייגלה עם חמה בידיים, הוא ראה שאדמור הזקן ממש הוא הולך להתנתק מהעולם, הוא דחף לו בייגלה עם חמה בידיים. למדתי בצרפת, אז היה שם בחורים אמריקאים חצופים כאלה, אז היה שם רב שהיה מתפלל ממש בעדינות והכל, אז היה בחור חצוף, רצה קצת לעשות לו שמח, לרב הלך, לקח מהמטבח בייגלה, בייגל, שם חמה, דחף לו בידיים. לרב, אני זוכר פתאום הרב, יהודי עדין, יהודי בעל השגה גדולה. מגבת, רבי המחזיק מגבת, שהרבי אומר מאמר, הרבי המחזיק מגבת. אומרים שזה היה לא להתנתק מהעולם. אנחנו מחזיקים אייפון ואנחנו לא מתנתקים מהעולם, הכל בסדר. שם ישמור. פגשתי יום יהודי בפארק שהגיע לבית חב"ד לתרום משהו, אמרתי לו תשלח לי בוואטסאפ את השם שאתה רוצה שיהיה לי נשמעת או ברכת השנה, מה שהוא רצה. אז הוא אומר לי אין לי וואטסאפ, הפסיכיאטר לא מאפשר לי. אמרתי הפסיכיאטר לא אפשר לאף אחד, אבל אף אחד לא יקשיב לו. אני רואה. אחד הרצון, אחד קודש הקודשים. איפה? אין, יוצר הוא ואורי חושך, נכון. חושך נקרא בריאה כי זה הבנה.
זה נקרא חושך ביחס לדרגה הנמוכה יותר, כי זה יותר נעלה. בכל אופן, אני רואה, זה ממש ספר קבלי. מה זה הספר? עבודת הקודש. אוקיי. זה אבל סידור עם הכוונות, לא סידור רגיל. בכל אופן, אז אני רוצה שנראה את זה בפנים בפרק למתת, את תחילת הנושא הזה של המלאכים. פרק למתת, אתם רואים עמוד 102, קוף ב', עמוד 102 ולידו עמוד נון ב'. כשנסיים את הקריאה אני אתעכב על שאלה מאוד חזקה שהרבי שואל, איך פה בתוך התניא האדמו"ר הזקן הולך להתחיל לדבר על מלאכים? תניא זה ספר של בינונים, זה לא ספר של מלאכים. אנחנו נקרא היום עכשיו על מלאכים. הרבי הולך להוציא מזה ביור נפלא, אבל אחרי שנקרא נסיים את הקריאה ואז נתעכב על זה. אנחנו היום נלמד מתחילת פרק למתת. ומפני זה גם כן נקראים המלאכים בשם חיות ובהמות, כדכתיב, ופני אריה אל הימין וגומר, ופני שור מהשמאל וגומר, לפי שאינם בעלי בחירה, ויראתם ואהבתם היא טבעית להם, כמו שכתוב בראיה מאמנה פרשת פנחס. פתח אדמו"ר הזקן, סליחה, את פרק למתת, שהסיבה שהמלאכים נקראים חיות ובהמות, לא חלילה כי הם דומים לחיות ובהמות, כתוב פניהם כפני שור, לא מתכוונים שאתה תראה אותו נראה שור, אין לו דמות, אין לו גוף, דמות הגוף כן אולי, אבל זה לא עניין של גוף, זה לא גוף גשמי, אלא זה משל לעניין של, הם קשורים לקדוש ברוך הוא באופן טבעי, אין להם בחירה לזה. ולכן, מעלת הצדיקים גדולה מהם, כי מדור נשמות הצדיקים הוא בעולם הבריאה, ומדור המלאכים בעולם היצירה. בהגעה, אומר אדמו"ר הזקן, אני קורא את ההגעה הכוכבית, ראינו בסתם מלאכים, הוא מסתייג, יש מלאכים שכן נמצאים בעולם הבריאה, אבל יש מלאכים עליונים בעולם הבריאה, שעבודתם בתחיל ורוחים ושכלים, יש מלאכים בודדים שהם גם עובדים את השם מתוך שכל. כמו שכתוב בראיה מאמנה שם שיש שני מיני חיות הקודש, טבעיים ושכליים, אבל רוב המלאכים הם בעולם היצירה. וההבדל שביניהם, מה ההבדל בין עולם היצירה לעולם הבריאה? זה לא מקומות, אין רחובות, זה עולם היצירה, נס ציונה זה עולם הבריאה. אולי הפוך, אבל זה לא מקום. וההבדל שביניהם הוא כי בעולם היצירה מאירות שם מידותיו של אינסוף ברוך הוא לבדן, עברתי לעמוד נון ב', שאין אהבתו ופחדו ויראתו חולו, שם מאיר מידותיו של הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב בתיקונים ועץ חיים, דשית ספירין, ששת הספירות מקננים ביצירה, הם שורים בעולם היצירה. ולכן, כתוצאה מזה שבעולם היצירה יש את המידות של הקדוש ברוך הוא, זאת היא עבודת המלאכים תמיד יומם ולילה לא ישקוטו. לעמוד ביראה ופחד וכולו. מי עומד ביראה ופחד? והיינו כל מחנה גבריאל שמהשמאל, הוא מקו השמאל. ועבודת מחנה מיכאל היא אהבה, כולו. אבל בעולם הבריאה מאירות שם חוכמתו ובינתו ודעתו של אינסוף ברוך הוא, שאין מקור המידות, שם מאיר השכל. והם ושורש להם. וכדאית בתיקונים דאים העילה, האם העליונה, שזה ספירת הבינה, שדיברנו בפרקים הראשונים, שאם כתוצאה מההתבוננות נולדים רגשות, לכן אנחנו מכנים את הבינה אימא. כתוצאה מזה שאני מתבונן נולד לי רגש, אז זה עניין של אימא. ספירת הבינה נקראת אימא, מקננה בתלת ספירן בקרסיה. היא שורה ושלושת הספירות הראשונות של עולם הכיסא. עולם הכיסא זה עולם הבריאה, שהוא עולם הבריאה. ולכן הוא מדור נשמות הצדיקים עובדי השם בהתחילו ורחימו הנמשכות מן הבינה ודעת דגדולת אינסוף ברוך הוא. עולם הבריאה ששם שורה החוכמה של הבינה של הקדוש ברוך הוא, זה המדור של נשמות הצדיקים שעובדים את השם באהבה ואירה שנוצרים כתוצאה מהשכל. אהבה ואירה שנוצרים כתוצאה מרגש שייך לעולם היצירה, זה המלאכים. אהבה ואירה שנוצרים כתוצאה מהתבוננות שכלית שייכים לעולם הבריאה. כי בכל עולם יש גם אהבה ואירה. אבל השאלה מה המרכז, אנחנו אומרים באושפיזין, וימי, איתו מגיעים כולם, מי המרכזי? כולם מגיעים, יעקב מגיע, אברהם מגיע, כולם מגיעים, היום זה אברהם. אברהם הוא הראשון, הוא המרכזי, כולם באים איתו. בעולם הבריאה יש גם ששת הספירות וגם ספירת המלכות, כל השם הוויה נמצא בעולם הבריאה. מה המרכז? האות A. בעולם היצירה, כל שם הוויה נמצא, אבל מה המרכז, מה מתגלה יותר, מה חשים יותר, שם האות ו, ספירת היצירה. בעולם הזה גם יש יד-K ו-K. אבל מה בעיקר מהיר בעולם, מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, לא המדרש שיקרא למעשה, הקבלת מלכות שמיים, מה היא בעיקר מהיר. זה כמו האושפיזין, שהיום מדברים על יעקב, יצחק גם מגיע, אברהם גם מגיע. אני שמעתי פעם שהיה צדיקים, שהיו מדברים, כל יום באושפיזין, אני יכול לתפוס אושפיזין שזה לא האושפיזין שלו. אמרו, אנחנו דיברנו עכשיו בעיקר על האושפיזין של היום, יעקב, אבל עכשיו נדבר גם על אברהם, אברהם גם פה, כולם באים. מי המרכזי, זה השאלה. הוא מסיים פה ואומר ככה, שהאהבה הזו נקרא ראותא דליבא. ראותא דליבא זה רצון הלב בארמית. ראותא לא רע, אלא רצון.
כנל, ומראות הדליבה נעשה לבוש לנשמה בעולם הבריאה שהוא גן עדן העליון כדלקמן. יש גן עדן עליון ויש גן עדן תחתון. גן עדן תחתון נמצא בעולם היצירה, וגן עדן עליון בעולם הבריאה. הצדיקים הגדולים נמצאים בגן עדן העליון. למה? זה לא רק שכר על העבודה שלהם בעולם, זה הסגנון שלהם. צדיק גדול זה שהשכל הוא המרכז שלו. מה הכוונה השכל המרכז שלו? כמו שאתה אמרת על דוד המלך, לא שכל, פילוסוף, פרופסור. שאהבת ויראת השם שלו זה מגיע מאני ידעתי. הוא לא מאמין, הוא יודע. הוא לא חש, הוא מבין, ולכן הוא חש. כל יהודי הוא חש. אנחנו נתבונן בעניין שיש לנו אהבת השם ויראת השם פנימית, נרגיש את זה, זה טבעי, זה דרגת הבהמה, זה בעולם היצירה. אם אתה מתבונן בגדולת הקל וכתוצאה מזה נוצר לך רגש, זה הרבה יותר יקר. נעצור פה את הקריאה הזאת. שואל הרבי, תני זה ספר של בינונים, למה אדמור הזקן פתאום מתחיל פרק למתת, ומפני זה, איך זה מתחיל? סגרתי כבר את הספר. ומפני זה נקראים המלאכים בשם בהמות, חיות ובהמות. הוא מסביר, והם נמצאים בעולם היצירה, בעולם הבריאה, ובהמשך הפרק הוא ידבר על זה הלאה. אנחנו בספר תניה, לא נכנסים למלאכים עכשיו. זה אומר כזה דבר. קודם כל, הוא רוצה להגיד לך את המעלה של הנשמות שעובדות את השם בעירה ואהבה שכליים, שהם יותר נעלים, ראיתי קפצת שאמרתי זה, הם יותר נעלים מהצדיקים, מהמלאכים. הנשמות הגבוהות הרבה יותר נעלים מהמלאכים, כמה מלאכים, מלאכים, מלאכים. נשמת עם ישראל, יהודי, שהוא הגיע לדרגת צדיק, שהוא עובד את השם מאהבה ועירה בהתבוננות, הוא נעלה מהמלאכים, אז זה דבר ראשון. הוא לא בא לספר על המלאכים, הוא בא לספר לך על המלאכים, שתבין שהצדיקים נעלים מהמלאכים. אז הוא בא לדבר על בני האדם. שנית, וזה לדעתי החידוש הגדול שהרבי רוצה לומר פה על אדמור הזקן, שהוא בא לחזק אותנו. הרי רוב בני האדם לא שייכים להגיע לדרגה של כי אני ידעתי. שיהיה לנו רגש ואהבה להשם כתוצאה מההתבוננות. אנחנו ננסה להתחיל להתבונן בגדולת הקל, אנחנו נאבד את הריכוז אחרי שתי דקות. אנחנו יותר עובדים את השם עם אהבה ויראה טבעית. אנחנו יותר מעוררים את זה, אני יהודי, אני רוצה להיות קשור לקדוש ברוך הוא. זה שפה של אהבה ויראה טבעית, זה לא שכלי. אתה תגיד את זה לגוי, תסתכל לך, השתגעת. אם תגיד לגוי, תשמע, אתה יודע איך אני אוהב את השם, תראה מה הוא עשה, תראה את החוכמה של הבריאה, תראה את המולקולות, תראה את ההתפתחות, תראה את האנושות, תראה את הדברים. אז זה גוי מבין, זה שכלי, זה פועל על כולם. אבל אתה אומר, אני יהודי, לא יכול להתנתק ממנו, אני חושב שפשוגע, כאן שלח אותך לברבנה. אומר אדמור הזקן, אתה יכול להגיד, אני חלש. אני לא הגעתי לדרגה של עובד את השם מצד הבנה. לא הגעתי לכי אני ידעתי. ומפני זה נקראים המלאכים חיות ובהמות. אתה כמו המלאכים. אדמור הזקן בא לחזק אותך. אתה יכול להגיע לעוצמה, המלאכים אנחנו יודעים, הם נשרפים מאהבת השם שלהם. אל תחשוב שאהבה ויראת טבעיים שמגיעים רק כתוצאה מזה שיהודי חושב על הזהות שלו כיהודי, כמו שאדמור הזקן הסביר בפרקים הקודמים, האהבה המסותרת שמגיעה מאברהם, יצחק ויעקב, שזה שום דבר. המלאכים נקראים חיות ובהמות, כי יש להם אהבה ויראת טבעיים, והאהבה ויראה שלהם הם נשרפים באהבתם ויראתם. אז גם האהבה ויראה שלך שהיא לא מבוססת, אין לך הוכחות עליה, אין לך חיבור עליה, אתה לא כי אני ידעתי, אתה לא דוד המלך, אתה לא אומר מה רבו מעשיך השם, אתה מסתכל ימין השמאל, אתה מבט את הריכוז. אהבה ויראה שלך זה כתוצאה מרגש פנימי להשם, מפני זה נקראים המלאכים חיות ובהמות. אתה יכול להיות בדרגה של מלאך, הוא בא לחזק אותך עם הדוגמה מהמלאכים. זה דוגמה איך שכל דבר שאדמור הזקן מביא הוא לא סתם, זה חלק מהרצף של הלימוד ומהרעיון, שייתן השם, שנעבוד את השם עם תוקף, עם חיות ושמחה, ושיהיה חורף בריא לכולנו. זה רגעים האחרונים של חודש תשרי. רבי אליעזר אומר, בתשרי עתידים להיגאל. אז בחודש ניסן אנחנו פוסקים כמו רבי יהושע, שבניסן עתידים להיגאל. אבל אנחנו עכשיו נמצאים בחודש תשרי, אנחנו צריכים לפסוק כמו רבי אליעזר, שייתן השם שבתשרי עתידים להיגאל. זה חפתת בתשרי, זה תהיה שנת עוד חידושים, השמיים החדשים והארץ החדשה. יאמר השם די לצרותינו. ואם כבר הזכרתי, אז באמת את הסרטות, כל מי שכן יש לו וואטסאפ, וואטסאפ, ככה אומרים ביידיש, יש ספר הפנים וואטסאפ, ככה שמעתי שיוכב ואומר. מי שיש לו וואטסאפ, אז שבן ציון, שאתה שולח לבן ציון את השיעור לליאור, או מישהו שרוצה שישלח לליאור את הוואטסאפ שלו, ואז שאפשר יהיה לפרסם את השיעור, שעוד אנשים ישמעו את השיעור טניה, ולפרסם את זה, כמובן את השיעור הזה רק משבוע הבא. ולא, באמת אל תעלה. לא, אל תמחק, אבל תעלה שבוע הבא. הם שירו אחר כך, הם כבר התחתנו, טו בד עכשיו. אני יכול לבחוק את הקטע, אבל מה? את הקטע הזה? כן, אם אתה יכול לחתוך את זה. תמיד מה שאמרנו, מה שמוחקים זה הכי מעניין. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צריך לדעת שבזכות ישראל, לפי חבר'ה לא מתאום המצוות.